אז לכל אזור, איטליה וגם במקומות מחוץ לאיטליה, יש פיצה בסגנון ייחודי לה. היום אני רוצה להראות לכם את ההבדל בין פיצה נפוליטנית קלאסית, כמו שאנחנו בפיידרה עושים, לבין פיצה ניו יורקית שיש לה המון פופולריות בעולם. ההבדל מתחיל כבר מהשלב של איך אנחנו פותחים את הפיצה. הפיצה הזאת נפתח כמו שפותחים פיצה נפוליטנית, משאירים שוליים, את כל האוויר בשוליים, והפיצה הניו יורקית אנחנו נפתח אותה קצת יותר אגרסיבי, פחות לשמור על האוויר, שוליים מעט דקות יותר, ופיצה ניו יורקית מותר גם לזרוק ככה. הבדל נוסף שבפיצה ניו יורקית אנחנו נשתמש בגבינת מוצרלה יבשה, שהיא לא רטובה וטריה כמו בפיצה הנפוליטנית. נוסיף מעט אורגנו. חשוב מאוד, צורת האפייה. פיצה נפוליטנית אנחנו אופים בטאבון מעל 400 מעלות. פיצה ניו יורקית צריך לאפות בתנור חשמלי, בטמפרטורות נמוכות יותר, כדי לקבל תוצאה יותר יבשה ויותר קריספית. פיצה נפוליטנית אנחנו נשתמש בגבינת מוצרלה טריה. נוסיף גם מעט פרמיז'ן. והפיצה הנפוליטנית נכנסת לטאבון. את הפיצה הנפוליטנית אנחנו מסיימים עם בזיליקום טרי, שמן זית סופר איכותי. תראו את ההבדלים. פיצה נפוליטנית אוורירית מאוד, קלה מאוד. פיצה הניו יורקית יותר קריספית ושעה, קראנצ'ית. אם אתם רוצים פיצה ניו יורקית, סעו לניו יורק. אם אתם רוצים פיצה נפוליטנית, תבואו לפיידרה.